ואז כשרצו ללמוד את זה מנויסור, מדין, מדין נויסור ומוציני, אז הוא אמר שאחד הסוף הבועל הסופק, נורכו, שתבירה, יוכיחי, שזה לא בסייפה, אומנם נפיך חומי, אז זה באמת בסייפה. או כמו מרז ניגויים. ולפי שמין אפשר גם לזור, ויש שוחת איסי לפונלאו, זור שויכת ולא זור רואי. טוב לי ואופל, בנימין הצדיק, באמת אני חושב שזה הזמן להזכיר שבעצם נמצאים פה באכסניה גדולה מועד של תוירה של רבי בנימין הצדיק הידוע, רבי בנימין בייטל. וכשאנחנו עומדים פה ושומעים את דברי אלוהים חיים ואומן דמלכה שליטה, אני מרשה לעצמי להזכיר שאדם שזוכה להחזיק תוירה זה כבר דבר עצום וגודל ונוירו. אדם שזוכה להחזיק תוירה באיכלי קוידש כאלה שלומדים נוחננט ולומדים בקדוש ותוירה, זה קומה על קומה על קומה על קומה של סחוס. הבן אדם שהקדוש ברוך הוא מזכה אותו כמו את רבי בנימין הצדיק, כשהקדוש ברוך הוא מזכה אותו להחזיק מוקוים כזה של אברכים, של פוזיק פומי מגרסאיו, ושהם נמצאים אויסקים וגוירסים בתוירה, והם אוהבים את התוירה, והם לומדים בצורה נפלאה, שהרי אי אפשר באוילום שתהיה ידיעס התוירה כזאת, בלי שלומדים בחשבס התוירה ובלי שלומדים עם כל הקניוני תוירה. מי שזוכה להחזיק ביסמדרש כזה, הוא ממש כמו זה שבונה את המשכון, הוא בצלל בנורי בנחור, כפשוט עם ממש, וזה נפלא מועד. עוד איפה יש לנו? בגיל נדח לזין, חני ושבס בונה. לא כתוב שם חני, אבל זה אמס. יבוא מספר מים, או. יצא נדחס. איך, כמה פעמים למדתם יבומס בשביל לזכור את הספסול הזה עם השישים ובונאו? תגלו לי. כמה פעמים למדתם בשביל לזכור כזה דבר? צריכים ללמוד כמה? ספרו, אף אחד לא שומע עכשיו. כמה פעמים למדתם יבומס? עד כחות הליספר, כי אין מספור. איך הם ישראל, כן? קינטרד, די בירה, זה אתר אלוהים של אמונה. איך הם ישראל? כאן בכולל יש בסייעת דשמיא כבר כ-12,000 דף מזמונים. מעל חצי כולל יודע מעל 300 דף מזמונים. לא, הם יודעים הרבה יותר. זה מה שהם מוכנים להודות. אני כסבייס, ההתחלה של המקום, הגיעה בקדם שמאזור שבאמת איש השכין ואיש השכין ומה עשי דרכם בתור. Mm-hmm.